על הפרקט הזה מול הפועל ירושלים, נגיע אליו בהמשך. יוצאים לדרך, הפועל גליל עליון מארחת את בני הרצליה, מחזור 25 של ליגת ווינר סייל, שתי קבוצות ברצף הפסדים, רוצות לצאת לחג מהאווירה החיובית. רועי אובר עם ההתקפה הראשונה במשחק, מחפש את קררה. היה צריך לזרוק. וויליאמס כל הדרך אל טנק, כבר בפתיחה. ויסון וויליאמס, מה שהגיע הרצליה מפסידה, אבל אין מה לעשות, הוא לא, לא בדיוק השם, כי בסך הכל הוא מפגין יכולת טובה. ממוצע של 19 נקודות בשני משחקים עד עכשיו. אובר היה מצוין נגד הפועל ירושלים עם 18 נקודות. קררה בתוך הצבע, נקודות ראשונות שלו, עונה מצוינת לליאור קררה. כן, אבל גם הוא בגלל החולשה הכללית של גליל עליון, מאחר ותלוי מאוד באובר, תלוי מאוד בגרדים שייצרו עבורו, אם זה בשורט רול, אם זה ביתרונות שיש לו על שחקנים. אז גם הוא, המספרים שלו ירדו, אבל כמו שאתה אומר, בסך הכל מי ימין של ליאור קררה אחרי שתי פציעות כל כך קשות. הנה, פותח את המשחק נהדר. איזה מסירה של רועי אובר. בדיוק, ועל זה דיברנו, התלות שלו באובר. והרצליה, אני יודע ששמה עליה, שמה עליה מטרה לעצור את אובר. כהן מחטיא את הזריקה לשלוש, קררה על כדור חוזר. רועי אובר מקום שני בליגה באסיסטים למשחק אחרי ספידי סמית. אגב, ידידו, האולם הזה היה הבית של הרצליה לפני שנה במשחקים האירופאים. עדיין מייק מגיע עם החטיפה, הולך כל הדרך, ברייסון וויליאמס שם שם גב כדי שאובר לא יפריע לו, וזה 4-4. שני הסלים של הרצליה בהתקפות מתפרצות. שני הסלים של גליל בתוך הצבע בסט אופנס דרך קריירה. ג'יימס פלדין במשחק האחרון נגד ירושלים קלה 11 נקודות עד תחילת הרבע השני ושם נעצר. במשחק הקודם נגד הפועל תל אביב קלה 17 נקודות, כמעט כולן ברבע השלישי וכולן בחצי השני. אני קשה לי מאוד באמת לבוא באיזה רבע טענה לג'יימס פלדין. לא, אין טענות, אבל גליל עליון חייבת אותו. כן, אבל אין מה לעשות, ג'יימס פלדין עקבי לאורך משחק שלם. בערוב ימיו, עידו. בהזמנה עכשיו, בשלושה הזאת, מיקי דרור. תשמע, ג'יימס פלדין הגיע לגליל עליון כאשר הקבוצה הזאת הייתה, אתה יודע, עם... צד השני, ברייסון וויליאמס מחזיר בשלושה. יש לנו פה משחק בין שתי קבוצות השלשות, כן, בווליום הכי גבוה בליגה. הרצליה ש... זורקת, כן, כמעט 29, גליל עליון זורקת 28.5, וגם שתי הקבוצות שקולות הכי הרבה, גליל עליון באחוזים אני, טיפה יותר טובים. הניצחונות של גליל עליון היו כשהם, אתה יודע, היו בהתפוצצות של שלשות. 17-37, או 15-34, אתה יודע, דברים כאלה, נגיד בנס ציונה, בבאר שבע. כי אין לקבוצה הזאת למעשה משחק פנים. רואי נחי ממה שהמשחק נותן לו. היא כל כך תלויה. פלדין עם הדרייב. שלף פלדין עכשיו בחדירה. רואי נחדור חוזר בהתקפה, מוציא את זה לשלושה פנויה של אובר. עוד ריבון בהתקפה, לוטן אמסלם, עבירה עליו, שתי זריקות. אין ליין בווינר, כמה פעמים לוטן... כמה לוטן אמסלם על הרצפה במשחק. יהיה ליין כזה בקרוב? אנחנו נדאג לזה, כן. מה שתבקש, לו יהי. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. השירה ביה וסרור, הרביעה החדשה של שדה דוב תל אביב, עכשיו במחירי פריסייל. שנה אחרי שנה אחרי שנה. סמסונג, מותג הטלוויזיות הנמכר ביותר. מסעדת האצון, סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. Luxury is in the details. Welcome to the world of Genesis. שתיים שתיים מהקו, ללוטן אמסלם, 9-7 גליל עליון.
הרצליה, מגר. סוף שעון, מייק מגר חייב להרים. סנדי כהן לא עושה את זה בזמן. שעון ה-24 מגיע לסיומו. חוסר הרנות שם בהתקפה, קצת תקיעות. אנחנו רוצים להתקן אתכם שבמקביל אלינו יוצא לדרך עוד משחק בין מכבי עירוני רמת גן להפועל אילת, ובשמונה וחצי הפועל חולון והפועל ירושלים בשידור ישיר בחמש ספורט נאבקות על המקום הרביעי. ג'יימס פלדין עם החדירה ועליה בשמאל, חמש נקודות שלו, מתחיל טוב כמו נגד ירושלים, וגליל מתחילה טוב, משחק שלישי רצוף כבר שנגד הפועל תל אביב היא ספגה 112 נקודות, קלה 76. בינתיים זה נראה סיפור אחר. קריירה עם הריבון, אובר, מרים ראש, רואה את קריירה, עושה את התנועה עם הצעד וחצי. איזה כדורסל של גליל עליון במעבר. קריירה אקטיבי, מעכב גם את ההתקפה הזאת, עם שבע שניות עכשיו לזרוק. טיילר סטון. מוצר כדרור, רואה את התנועה של רג'י לין שנכנס, אבל הכדור הזה מיורה, טובר, פלדין, לשלשה, במעבר. תן לו את זה. הכל עובד עכשיו להפועל גליל עליון, שפותחת את המשחק הזה עם 16-7 בפחות מ-4 דקות וחצי. ייכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. מלכודת במעמקים, בקולנוע. ניו קולקשן בלי קופר. קונים ב-500 שקלים ומשלמים רק 400. לי קופר, made to be different. מצטרפים לנבחרת המנצחת של העסקים בפארק עתידים תל אביב. פארק עסקים מנצח. קריספי הזה חדש, אוסם צ'יפס, קריספי ברמות הכי פריחות. גם השיער שלך צריך שחקן חיזוק. מוזאיק, מרכז להשתלות שיער. לצפות במשחק רעבים? אין מצב. המסעדות הכי שוות מחכות לכם עכשיו באפליקציה 10ביס. הכי קרוב למגרש, הכי קרוב לשלמות. רואים שזה סוני, להשיג ביטרקלין חשמל. מקום הרביעי מול הפועל ירושלים החמישית. ניצחון של ירושלים, והיא עוברת את חולון לשתי הקבוצות עם אותו מאזן. ובשעה 8 בערב, בחמש סטארס, בוסטון פותחת את סדרת הפלייאוף שלה בסיבוב הראשון מול מיאמי ללא ג'ימי בטלר. ב-10 וחצי, שידור ישיר בחמש לייב של הקליפרס מול דאלאס. ימים של כיף. איתן בוג נכנס לשחק. מוציא את זה החוצה לזריקה פנויה ל3 שלא נכנסת לפרדי בורדיון, אבל הכדור יישאר של הרצליה. סטון מקבל, הוא ברוצה אליו טוב. לינץ' נופל שם בתוך הצבע. סטון חודר, יש מגע, אין שריקה, אבל יש נקודות, ותראו את אלר סטון מתלונן לשופטים. האחרונה שם של בורדיון, אולי של לינץ', בכל מקרה הכדור יישאר אדום. אם תהית למה ברייסון וויליאמס יצא, אז מתברר שהייתה דרמה די גדולה איתו בסוף השבוע עידו. בשישי בבוקר, אתה איתי? כן, בטח, תמיד. בשישי בבוקר, בלחץ של אימוש, היה חשש גדול ממתקפה איראנית בחזרה, נכון? שדובר על שישראל התקיפה. הוא טס לקפריסין. שישי בבוקר, והיה לחץ גדול של הנהלת הרצליה, והצליחו להחזיר אותו אתמול בערב. האימון אתמול הוזז ל8 כדי שהביאו אותו מה שנקרא משדה התעופה, הביאו אותו לאימון. אז הספיק להיות כמה דקות על הפרקט, אתה יודע, לא הבריק. למה לא הבריק? קלה 5 נקודות. בסדר, נתן דאג, קלה 3. לא, אבל ההגנה שלו הייתה, בוא נאמר, לא מי יודע מה כמה. טיים, בוא נעבור מהשיח. הרצליה לא שומרת אני אומר, בוא נעבור רגע מהשיח על ברייסון וויליאמס ללוטן אמסלם, שקודם הוא שם חסימה גדולה,
שהובילה לשלושה של רועי אובר במעבר. עידו, אבל אני לא אפשר להשאים אף שחקן. הנה הבלוק על טיילר סטון. כן. אי אפשר להשאים עידו אף שחקן שלא כאן. שאתה יודע, אנחנו שומעים בריקס הולך. וג'ון הולנד מהפוטב רוצה לעזוב. וקאמינגס כבר עזב. ודז ווילס עזב. ואנקינס כבר לא פה. שמע, כשאתה רואה את הכותרות בארצות הברית, כאילו War in the Middle East, אז ברור שיש לחץ גדול מצד המשפחות. ולא אתה ולא אני היינו ממריאים עכשיו הולכים לסעור, הולכים להיות במדינה שהיא כביכול במצב מלחמה. יש מישהו שמאשים? מה? לא, אני אומר. אמרת שאי אפשר להאשים, אבל אני שואל אם יש מישהו שכן מאשים. לא, כאילו, אתה יודע, הקבוצות, אתה יודע, באיזושהי... אין פה... לא, זו סיטואציה תרופה ואי אפשר לצפות משחקנים זרים שמגיעים לפה להכיל אותה ולהבין אותה לגמרי. יש כאלה שכן, מן הסתם הרוב כן, אבל את אלה שלא אי אפשר לשפוט. אנחנו... אין לנו מדינה אחרת, אין לנו בית אחר. נכון. אנחנו פה, מתמודדים עם המצב. דן שמיר בטירוף על שלאבי. כן, שלישיית השופטים אגב בהתמודדות, תמיד בלק, אורי שלאבי וליאור בנש. כן, צחי אבדני כמובן, השופט השלישי, לא עמית בלק. או השופט הראשון אם תרצה. בכל מקרה, הרצליה תקועה בהתקפה. רק 9 נקודות. התחילה טוב. אלפונזו אנדרסון נכנס לשחק. ראינו ניצוצות ממנו מול הפועל ירושלים. כן, כל מיני ניצוצות. גם נגד לא מעט משחקים. גם בנס ציונה שם היה לו כמה שלשות שהביאו אז לניצחון האחרון. אבל... הבעיה של... בוא נחכה לקליעה יפה. טיילר סטון לבד לגמרי, שם את השלושה. אחת הבעיות של גליל עליון זה שסילבריו, שיצא אז למוקדמות מאז, אתה יודע, נוכח נפקד, היה שחקן שיכול לעשות 25 קל, לייצר דברים לאחרים. אנדרסון מחליט את הזריקה הראשונה שלו לשלוש. איתן בורג עדיין מחפש נקודות ראשונות, מוציא את זה החוצה, סטון עושה את התאיית זריקה, צעד פנימה, זריקה בניתור, כדור חוזר בהתקפה, לינץ' ביד שמאל, ריבאון אנדרסון. חסר שם שחקן של הרצליה, סילברה דוחף את זה קדימה, לג'יימס פלדין, אבל בינתיים, טיילר סטון חוזר להגנה. איזה יופי של... קל מדי, עידו. הזיטיישן מוב, ג'יימס פלדין. שוב מגיע לדו ספרתי בשלב מוקדם מאוד של המשחק. הוא הצליח להישאר יציב היום. בורג, יופי של ספליט וכדור גדול. טיילר סטון כבר עם 7 נקודות. פלדי. רדיק נתן שם חתיכת חסימה. זה חסימה. לאדריאן בנקס. אבל פלדי לא מנצל את הזריקה הפנויה. בנקס מול קררה, הולך על הבייסליין, יש מגע עם שריקה לעבירה, סילברי הוא חוטף, מתפרצת של 4-2 עכשיו עם הטריילרים, ואנדרסון הוא אחד מהם, זה מגיע חזרה לשלשה פנויה של סילבריו, גם בחוץ, עוד אופנסיב ריבאון, כדור יישאר של גליל עליון, זאת אומרת, זה היה אופנסיב ריבאון הראשון בהתקפה האחרונה. אבל רע מאוד. זה יוצא בסטאגר על חסימות,
אבל זה מידי ארוחה לזה. עבירה של בוגל סילברו שמקבל שתי זריקות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. לטי בת חפר, ועכשיו דירות גן ופנטאוז מדהימות במחירים מיוחדים. לטי, בונים לך עתיד. זיקר, קאטינג אדג' טכנולוגי, לייק נבר בפור. אורי פסובסקי, כלכלה ללא כלכלנים, רק ברלוונט, הורידו עכשיו. פטישון? לך על הנטר. הנטר, אל תהיה ילד. דקה וחצי לסוף הרבע הראשון, גליל עליון נראה טוב מאוד למרות שבדקות האחרונות קצת נעצרה. רוקמן היה לבד, העדיף את החדירה ויודע מה הוא עושה. שתי נקודות ראשונות, ווילי רוקמן שוב שבע הפרש. ג'וונטה רדיק, קבוצה השלישית כבר בישראל, התחיל את הדרך שלו כאן בקריית אתא, העונה בפועל חיפה. בינתיים אובר עם החדירה ועליה לבד לגמרי, בלי הפרעה. השפעה ולתת, כלום. בהרצגיה. בנקס, חודר, מוציא, שלשה, ועבירה של פרדי בורטיון. יש לו את זה, את ה-4 point play. כן, המון המון ביטחון הוא משחק. לפעמים, אתה יודע, לפעמים יש לו זריקות לא... שאתה אומר לעצמך, מה, למה לקחת את הזריקה? אבל כושר מצוין השנה. אתה יודע, צריך לחזור אחורה לתחילת הדרך שלו בישראל, במכבי חיפה. במכבי חיפה, כן. כמה הוא השתפר? תחילת הדרך עוד הייתה במכביה של 2017 בגמר, אם אני לא טועה שידרנו את זה, עידו. עכשיו גם ג'ון די התחיל את הדרך במכבי חיפה, ותראה כמה הוא השתפר, ואתה שואל את עצמך, מה קורה שם אצל ג'ף רוזן? אולי הוא החממה לגידול שחקנים של מכבי תל אביב, באמת? למרות שבאודיון לא הגיע למכבי תל אביב. היה מכבי תל אביב. היה, נכון, סליחה, היה בחצי עונה, נכון. נכון, חצי עונה, חודשיים. יש לו מענק אליפות אפילו. בטבעת. שתיים, הוא עושה 4 נקודות במהלך האחרון ומכזס כמעט חצי מההפרש. שתיים, יופי של מוב בתוך הצבע. והנקודות של אותן אמסלם שמראה לנו את כל הארסנל שלו, הגנה, התקפה. סל ראשון במשחק. יש של 5.6 בין השעונים, עבירה של אנדרסון על אדרן בנקס. ארבע נקודות שלו, יש גם שתי זריקות עונשין מוצלחות. אם אתם רואים, אלפונזו אנדרסון עם שתי עבירות. זמן שאדריאן פנקס עומד על הקו וקולע את הזריקה הראשונה שלו, קלעי עונשין של 88% מהטובים בליגה. הכי מבוגר בליגה, עידו. מי הכי מבוגר ב-NBA? לברון ג'יימס. לברון ג'יימס. הנה, יצאתי לך את ההגבלה. אתה יודע מה? מי הכי מבוגר אי פעם שצריך ב-NBA? הוא קלאס אקט. אני לא ברח לי עכשיו, זה שאלה טריוויה, זה שחקן בגיל 46, דן משהו. 45, 46, איזה שחקן שפעם משחק את זה. כמה משחקים בגיל הזה. פלדין בינתיים. מחתיא, אבל יש לו ניסיון על הבאזר, זה בחוץ, והרבע הראשון מסתיים. בסקור גבוה 27-22 לגליל עליון, שמקבלת 10 נקודות מג'יימס פלדין, 6 מקררה. יש לו את הסטייל שלו. אתה יודע שזופי סיפר פעם, עידו, שיש לו רנטה קבועה מההתאחדות הסרבית, או סליחה, מההתאחדות הסרבית או מהוועד האולימפי של הסרביה. יש לו מדליה, הוא היה נמנע נבחרת יוגוסלביה שזכתה במדליית ארד באליפות העולם בקאלי קולומביה ב-82. אז יש לו, אני לא יודע, איזה $1,000 לכל החיים או משהו כזה. פנקים הסרבים. כן.
בינתיים הרבע הזה מתחיל עם איבוד של מייק בגר שנלחם עכשיו כדי להשיג חזרה את הכדור, אבל לא מצליח. בכל מקרה יקבל מחיאות כפיים מהחברים שלו ומהמאמן שלו על ההשקעה והמאמץ. במקביל אלינו בחמש ספורט יצא לדרך המשחק בניגומיר המנגן לאלת, ונזכיר שאלת עם חמישה ניצחונות כמו גליל עליון, נזכיר גם, אבל 16 הפסדים, הפסד פחות. גליל המנגן נשאיר בסביב הראשון לאלת, זה לא קרה הרבה השנה, ורמת גן היא קבוצת החודש. איתן בוג נקודות ראשונות, פאו שהגיע ל-10 בסיוע יורד ל-3. פלדין, רדיק יוצא גבוה לחסום לו. אובר עובר את השומר שלו ונחסם שם על ידי ווילי וולקמן שמגיע לעזור בטיימינג מושלם. מישהו שם נרדם, לא יודע אם זה פנקס, הייתה שם איזושהי חסימה. בכל מקרה אובר עם האסיסט וסילברי עם הנקודות, סל ראשון של גליל ברבע הזה. בורג מוציא החוצה, כדור שוב בורח מהידיים של מגרל, אבל זה לא עליו העיבוד הזה, זה יותר על איתן בורג וסילברו עם היורוסטפ. בנקס חיכה לו שם בסבלנות והתייצב על פניו צורה מדויקת ונכונה, אבל זאת לא החלטה של השופטים. כן, החלטה נכונה של השופטים. למה אתה טוען שזו החלטה נכונה? אני טוען בכלל שלא צריך לשרוק פאולים בדברים כאלה. לא, בנקס נכנס לו ברגליים. מצד של רגל שמאל, הוא זז. אני מצפה עידו שהשריקה הזאת, אתה יודע, שפעם כל טורניר אולימפי, כדורסל, אחריו היו באים שינויים בחוקה. למשל, בסוף 84 נכנס חוק 3 נקודות באירופה. בפיבה. אתה מצפה... אחד השינויים המתבקשים לטובת המשחק עידו, אין יותר את המצב הזה של הצ'ארג' ככה, אין. לא שלא תהיה עבירה תוקף, תהיה. ניירת השחקן, דחפת השחקן, אוקיי, אבל לא צ'ארג'. יש פה צ'ארג' של רועי אובר לתוך הסל, עם ההסתערות הזאת שמחזירה את ההפרש ל9. אני מסכים איתך, לא רק שאני מסכים איתך, אז בוא תצטרף לעצומה. זה, אני כבר כמה שנים אומר את זה. אני נגד עבירות תוקף בכדורסל, איתן בוג. רק רשת מיקי דרור, מטר מעבר לקו. שחקן שכיף לראות. סילבריו, בנקס עם הריבאון, יש לו שם את מגרל בחוד. פסק זמן של ברק פלג, שבני הרצליה עם 5 נקודות רצופות, אחרי 5 נקודות של גליל, או 4 רצופות. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. Foot Locker, the heart of sneakers. חדש, טיטניום מולקולה, דאודורנט ספרי בניחוח אישי. טיטניום מולקולה. יש! מי אמר ניצחון? אני! מי שלח? אתה. כי אם לא תשלח... איך תיקח? קיה EV6 החשמלית. יצירת מופת, עטורת פרסים. לחסוך בחשבון החשמל? זה פשוט. מצטרפים בקלות לפרטנר פאוור. הצטרפו לליגת הכוכבים, משחק הפנטזי החדש של ליגת ווינרסל. הפנינג פסח באלדן, במחירים מהאגדות. 16 עד 30 באפריל, אלדן. הערב ב-10:30 ב-5 לייב, משחק מספר 1 בין הקליפרס למבריקס. קוואי לנארד בסימן שאלה למשחק הזה, אבל לוקה ישחק ועוד איך. שליחוב בשבילך, השחקן המבוגר ביותר בהיסטוריה של ה-NBA הוא נט איקי, משחק בגיל 45, 363 ימים, אבל זה קרה ב-1948. זה לא נקרא אלו. הבא בתור אחריו... 167, תן לי. קווין וויליס. שיחק עד גיל 44 ו-224 ימים. זה היה המשחק האחרון שלו.
רוברט פרי שלישי. קריירה לבד לשלושה. מיסס בדלי. צלה יכולה להוריד עוד קצת מההפרש. כאן עבירה של מרון רוינה. מלך העבירות של הליגה אגב. 3.7 למשחק. שני אחריו זה לוטן אמסלם. ויליאמס חוזר ותוקף את הסל, אבל מאבד שיווי משקל. שוב, לוטן אמסלם נמצא שם באזור, עם כל פעולה הגנתית טובה של הקבוצה שלו. אבל בהתקפה אתה רוצה לראות אותו כאן מתמקם, מקבל, עושה פוסט-אפ על איתן בורג, במקום לוקח אותו פנים לסל. צריך לשפר את עניין הפיזיות בהתקפה. לא, קח אותו לסל, למה זה... כן, אבל ראית הגישה למהלך מההתחלה, הוא לא דרש את הכדור. רוינה חיפש אותו יותר. וויליאמס, ניסיון שני, גם בחוץ. פנדין מרגיע. הוא רוצה שסרג'י בקה לוויליאמס, זמן גוף כזה. אוקיי. דומה. רוינה, תוך הצבע, קריירה עודף את זה, אבל בורג משתלט. ממהר קדימה לאדריאן בנקס, אבל אין לו יתרון. זה מחכה לעזרה. וויליאמס על קריירה שעושה עבירה וגם מרים יד. רייסון וויליאמס בשני המשחקים עד עכשיו בהרצליה ממוצע של 19 נקודות. ב-50% ל-2 ו-38% מחוץ לקשת. את זה עכשיו מווקמן. 4 שניות לשון הזריקות. מגל חייב לזרוק. איזה שלשה אדירה של מייק מגל. האיש הוא סקורר. הבעיה שהוא לא יצליח בהפועל חיפה כי הוא רואה את המשחק רק דרך הנקודות שלו. עם עבירת תוקף של רוינה והרצליה יכולה לעשות כאן מהפך כשהיא בעיצומה של ריצת 8-0. שוב ההבדלים האלה בין רבעים אצל גליל עליון תוך כדי מחצית אחת, זה קרה לה נגד חולון, הפסידה את הרבע השני 35-14 כאן באנר בוקס, זה קרה לה מול הפועל תל אביב, זה קרה לה מול ירושלים וזה קורה לה עכשיו מול הרצליה עם שלושה שנייה של בורג מול ירושלים, להגנתה הצליחה להתאושש והחזירה לעצמה את היתרון. איתן בורג דווקא, אתה יודע, לא מי יודע מה מצטיין בכלייה מבחוץ, זה דבר שמשפר אותו, ננסה לשפר אותו, והיום יש בזון. כן, עד עכשיו 29% מחוץ לקשת, אבל יש לו את זה, יש לו את היכולת. כן. ברור לך שהמספרים האלה יעלו. גם מרים מעל 5 זריקות בממוצע. הכדור פוגע ברגל של ווקמן, נשאר של גלילאו. פלדין עם החדירה אגרסיבית כל הדרך אל הצעד וחצי. צלי עלתה ליתרון ראשון מאז הדקה הראשונה של המשחק לפני הסל הזה של פלדין. טיילסטון יוצא החוצה למגר אחרי שמגיעה עזרה, ומגר ממשיך את הפרגון לאיתן בור שמחטיא את הזריקה לבד לגמרי. יש הרגשה שהוא יותר טוב בזריקות פול-אפ מאשר קאץ' אנד שוט. אבל משהו גם בזריקה שלא צריך טיפה להשתנות. לחץ של ווקמן, איבוד כדור של רוי אובר שמקבל גם עבירה טכנית אחרי שהוא
מאבד השתונות, לא יודע אם מאבד השתונות, אבל... מאבד השתונות, מה הוא? מרים את הכוח בפנים של אורי שלוי. אבל הוא טוען שאוט שלו, הוא נוסע לו... הוא צורח לו, הנה, הוא מסביר, צורח לי בפרצוף. בוא נראה. הוא לא ראה, שרק... הוא עומד ככה! אבל כדור עצה ממך, אני לא יודע מה היה, אם הפאול או לא. כדור עצה מהיד שלך. די, רואי. יכול להיות ששלב איתה בשריקה, אבל... אפשר גם להבין אותו, על הטכנית. וילי וורקמן, עם הספסוב, והזריקה ביד ימין, כדור, קופץ על הטבעת וזולק פנימה. קבוצה שנלחמת על הירידה באמת, עידו? לא יכולה להיות כל כך רכה בהגנה. פלדין עושה את הדעת זריקה, שוב חודר פנימה ועוצר. נעצר בעבר. ותוכלו לזכות בפרס. נאוטיקה ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. נאוטיקה, inspired by the sea. קיה ספורטאז', מעוצב, בטיחותי ומתקדם הרבה יותר. מגדל, גם בביטוח הרכב יש לנו הצעה מנצחת. הפנינג פסח באלדן במחירים מהאגדות, 16 עד 30 באפריל. אלדן. דנס פלדין הקלה המוביל של גליל עליון העונה, ממוצע של 15.5 כמעט למשחק. משחק ב-21 משחקים מתוך 22. נתן אמסלם וקרר לא פספסו משחק אחד. רובר פספס רק אחד. ועדיין זה לא ממש עוזר לקבוצה הזאת עם המציאות הקשה שהיא חובה בעונה הזאת. ברמה ספורטיבית. מיקר תחתית את הזריקה לשלוש. פלדין מקבל את הפיק מרדיק, מכניס לו כדור מצוין על וורקמן וג'וונטה רדיק עם נקודות ראשונות. שוויון 38. טלר סטון עם אלבול. שש נקודות מהירות, ואז לא ראינו ממנו הרבה, אבל את פלדין אנחנו רואים ברצף לכל אורך המחצית הזאת, מוביל את גליל עליון, כבר עבר את ממוצע הנקודות שלו עם 16. שבאמת אפשר לבוא אליו בטענות, זה ג'יימס פלדין שהגיע לכאן. מי הראשון שאפשר לבוא אליו בטענות? מה? יש שם כמה זרים שאתה יודע שלא... אבל אתה בעצמך אמרת שאי אפשר לצפות לכלום. כן, אני מדבר איתך, אבל לפני חודשיים. לפני חודשיים. גם לפני חודשיים. ישראל גם הייתה במלחמה לפני חודשיים, עד כמה שאני זוכר. אתה באת לפה לשחק, אתה מקבל כסף. נכון שגליל עליון צריך להחריג אותה. היא וגם באר שבע. אלי, גם אני באתי לעבוד בעגלות פעם בארצות הברית. זה לא אומר שהרגשתי שזה דבר נכון עבורי. לא, לא. אחרי שהגעתי לשם. אתה לא יורד לסוף דעתי. אני לא מדבר איתך על התקופה, על השבועיים האחרונים, ואני לא מדבר איתך על ג'יימס פלדין. קודם כל בא לכאן, באמת, הוא... באמת, מבחינת גליל עליון, עשה... 100% מבחינתו. עוד לסיס שלו בינתיים, לרדיט. בא לפה בתקופה קשה, בתחילת המלחמה, ניסה, אתה יודע, לגייס זרים איתו, הביא פה לצילבריו, הראה באמת מחויבות, הראה שייכות. כל האחרים, מה אני אגיד לך?
סילבריו אגב בארבעת המשחקים האחרונים לא מגיע לדו ספרתי, חוץ מהמשחק נגד הפועל תל אביב שהיה גרביץ' שתיים אחד ארוך והוא הגיע לעשר נקודות, הוא קלע שם כמעט את הכל ברבע הרביעי. הוא קצת יותר טוב, שש נקודות. ג'וונטה רדיק עשה שיא נקודות בארץ עם 29 כששחק בקריית אתא. העונה בפול חיפה, השיא העונתי שלו היה 21 נגד אפולה. נלקחו גם על החלטות לא טובות, השחרור של דניאל רוזנבאום היה לא במקום, נבע בשיקולים כלכליים שהם שיקולים חשובים, אבל אתה רואה הקבוצה איבדה עומק, וזה מסביר לך גם את את התנודות במשחק שלה. ראית רבע, אני לא טועה, אתה שידר את הרבע נגד ירושלים שכמעט לא עשו סל שדה. כן, חמש נקודות בלבד ברבע האחרון, עם אחת מ-15 מהשדה, וכמעט היה הרבע הכי גרוע בהיסטוריה של הכדורסל הישראלי. הם היו שם על שלוש נקודות עד הדקה האחרונה, שלא זוכר מזה הרוינה, אולי קלה איזה סל. טיים צעדים של ווילי וורקמן. פלדין, הכדור בורח במהרגל ויוצא החוצה. פלדין קשה לו, אתה יודע, לייצר, כמו שאתה אומר, הוא יותר קאץ' אנד שוט, הוא יותר לעלות על חסימות ולזרוק, ברגע שהוא צריך לסרק את הפיק אנד רול. ודווקא, אתה יודע מה, בתקופה הקשה פה, אתה יודע, לפני חודש, חודש ומשהו, קלילה הייתה צריכה, אתה יודע, לנסות דווקא להביא גארד. בורדיון חוזר מקומו של ווקמן. נכנסנו לדקה האחרונה של המחצית הראשונה. בורדיון, סטון מנסה להתמקם ולקבל כדור מול אנדרסון, מסתובב, רוצה אותו פנים לסל, רוצה שלושה מכדרור, אין אנד אאוט. הרצליה 6-13 מחוץ לקשת, גליל 4-10. החדירה של פלדין שאיכשהו מצליח להחטיא את הזריקה הזאת. הרצליה לא צריכה למהר כאן, אבל מגיע לבד לגמרי לשלושה, לוקח אותה. ברייסון וויליאמס לא משתלט על הריבאונד, ולגליל עליון יש כדור אחרון במחצית הראשון. סילבריו, קח את הזמן. הוא מסמן, אורנס. לא נראה ככה. שש שניות, סילבריו לשלוש. שם את זה, אומר סילבריו. פסק זמן של דן שמיר, כשנותרו עוד 4.5 שניות להפסקה. 9 נקודות של סילבריו, 3/5 של המערכת. זה אומר סילבריו שאני אומר שאתה יודע, הגיד את הניצחון למשל בקריית אתא. נראה היום הרבה יותר טוב, הוא רץ את המגרש, הוא קולע. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. וויה פרי, מותג הפרימיום החשמלי המוביל והנמכר בקטגוריה. סקוני, דלתות פנים מעוצבות, רק רב בריח. ועכשיו, דלתות פנים, 5+1, מתנה. מלכודת במעמקים, בקולנוע. ושבע 22 לגליל ברבע הראשון, 20-19 להרצליה עד עכשיו ברבע השני. והקבוצות קרובות בהרבה נתונים, 6 שלשות גליל, 5 שלשות הרצליה, 7 קליות עונשין גליל, 6 הרצליה, ו-2 זה 12-9 לגליל. דיפנס גליל!
בוא נראה מה דן שמיר מתכנן. מייק מקל הולך כל הדרך בלי הפריים, טנק על הבאזר שלא נכנס לו. איזה לט דאון. קודם כל דן בדיוק רואי אובר יחד עם ג'יימס פלדין, ליאור קררה, ג'וון טרדיק ולוטן אמסלם. באה החמישייה של ברק פלג, שליאור קררה מתחיל עם שלשה, מתחיל מצוין גם את המשחק עם שש נקודות. ברצליה איתן בוג יחד עם מייק מקר, טיילר סטון, רג'י לינץ' וברייסון וויליאמס, שרואה את התנועה עכשיו של טיילר סטון ביד אחת. ריבון פלדין חוטף שם מכה בגבה. אבל הוא בסדר. רדיק חוסם לו. יש חילוף. וויליאמס בפנים עד ג'וון טרדיק. כך שיחקה קשה. אני חושב שיש לו יתרון כל כך גדול על וויליאמס. איתן בוג עם החדירה. בוג עם 8 נקודות בחצי הראשון. זריקה קשה. אחרי שהוא מוציא כל כך הרבה אנרגיה. אבל יש לו כדור חוזר בהתקפה. לינץ'. הוציא את זה החוצה לוויליאמס. סטון פוסט אפ על אובר, אובר מצליח לחטוף לו כי סטון כבר חשב על הנקודות לפני שהשלים את הפעולה. פלדין במעבר לשלוש, וג'יימס פלדין אחרי שני משחקים רצופים שבהם הוא קלה נקודות רק במחצית אחת או בשנייה, עכשיו יש לו בשתי המחצים. גליל עליון חוזרת ליתרון השיא שלה שהובילה 19-9 ברבע הראשון. עוד כדור של בוג, החטיפה דרך ג'וון טרדיק, ובוג עם העבירה על רוי אובר. יש לחצים באזור באר שבע. פקקים גם. תגיד, אם ג'וון טרדיק קורא לבן שלו ג'וניור, אז בעצם קוראים לו ג'י ג'י רדיק. ג'י ג'י. לא, ג'י ג'י רדיק. ג'י ג'י רדיק, יפה. האמת שבטח לזה אמור להיות ג'יי ג'יי רדיק ג'וניור. רדיק שנה שעברה בקירת אתה נראה הרבה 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 יותר טוב. תראה את ליאור קררה, איזה פעולה, אבל תזרוק לסל. הגנה מצוינת גם של הרצליה. צריך לתת לקרדיט ועבירה של פלדין שהוצאת את תקפת המעבר. פלדין הקלה בולט במשחק עם 19 נקודות. היחיד בדאבל פיגרס ברצליה הוא איתן בוג עם 11. אורדיון, לינץ', שקט מאוד בצד ההתקפי, עבירה. שקט זה הגדרה אצלך ללא תורם. לא קיים. לא קיים. וכך זריקה אחת ב-11 דקות. יפה, עידו, אתה מוצא קו זכות, זה שקט, יפה. אני מבית הלל. סטון, כך זריקה קשה, עם יד בפרצוף. כדור קופץ על הטבעת, אז איכשהו מגיע שם לבורדיון שלא מצליח לנצל את זה לנקודות, והרצליה עדיין בלי סל ברבע השלישי. פלדין סמן לנותן אמסלם לעבור צד, הוא רוצה פוסט-אפ עם קררה, והולך לאובר לאמצע. חילוף בהגנה משאיר את לינץ' על אובר. עכשיו הוא ינסה לתקוף אותו. הוא עושה את זה מצוין, גם ג'יימס פלדין שמזהה את המיסמץ' הזה ונותן לו את הריפלייס הזה, את המיקום החדש הקטן הזה שעוזר לאובר לעבור את לינץ' כאילו הוא לא קיים. תרון צי חדש במשחק, גליל עליון מובילה 54-42. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. הישראלית, הסטנדרט החדש להתחדשות עירונית. בואו להתחדש איתנו. הישראלית. דגמי MG בהטבות ייחודיות לחג, רק עד 21 באפריל. רוצים 10 מקוינס מתנה? מורידים את האפ, מאשרים קבלת תוכן שיווקי, ומחר בערב הכסף אצלכם.
Columbia. OmniMax Fusion Performance. Maximum Energy. Maximum Comfort. Columbia. Find your edge. סדרת הגילוח והטיפוח לגבר החדשה של Edge. מואשרת בלחות וויטמינים. Edge. אתה אוהב את אבא. אגב, לחנוכת היכל מנור המבטחים, שאז נקרא היכל נוקיה, הביאו, לא הביאו את קבוצת NBA, הביאו להקה שמחזרת או משחזרת את כל שירי אבא. זה היה ביד אליהו יום שישי בצהריים. ואתה רקדת? לא רקדתי, אבל נכחתי. יש תיעוד איפשהו שלך רוקד למוזיקה של אבא? לא. איזה אכזבה. טיילר סטון בינתיים. חוזר טוב מהטיימאוט. אתם רואים, יש לו 11 נקודות, אבל מינוס 15. כשהוא על הפרקט. חנוכתו המחודשת של יד אליהו, שלא יבינו שהוא הוקם ב-2007. הוקם... בימי המנדט. לא. פרדין, עם הסיידסטפ, זה קצר מדי. הוא היה בהתחלה פתוח, כמו שאתה יודע, ואז הוא נסגר בתחילת שנות ה-70, וגמר גביע אירופה לאלופות של 72 היה ביד אליהו. מייסון וויליאמס מחטיא, אבל ווילי וורקמן מתקן עם הטיפ. הרצליה מורידה את ההפרש ל-8. רועי אובר היום עם 6 אסיסטים. עוד 1.5 והוא בול בממוצע. פלדין, סוף שעון. יואו. אין שיקרה עבירה, והכדור לא נגע בטבעת, לשון הזריקות הגיע לסיומו. הלך לשקו פאול. תשמע, נתן אמסלם לא מספיק קיים בהתקפה. הוא לא חלק מהמשחק של גליל. לא רואים יותר מדי חסימות. א', קודם כל הוא עם הכי הרבה ריבאונדים בגליל. מסכים איתי? 4 כדורים חוזרים. בסדר, אוקיי. יש מישהו אחר שיש לו יותר ריבאונדים. מי? קבוצתי. קבוצתי. אתה מכיר אותו? יש לו 5 על הקבוצתי. קבוצתי. הנה, אתה רואה? אמנם מגול עכשיו לקח זה, אבל... נותן נמצא, אתה יודע, הוא כל הזמן מעורב. כן, עושה את הכדרור לפני, בדרך כלל, כששחקנים עושים את זה, זה נכנס. ומייק מגר מוריד את הפער ל-5 בלבד, ריצת 7-0 של הרצליה אחרי פסק הזמן. רק פלג עדיין הוא לוקח טיימאוט, רועי אובר מפגיז ומחטיא. מגר רואה במעבר את התנועה של טיילר סטון שהולך לצד וחצי חופשי, וזה הפסק זמן של ברק פלג, ריצת 9-0 בפחות משתי דקות. איך אמרת, יש להם נפילות ברבע? יש להם נפילות גם תוך כדי רבע. ערוץ הספורט מזמין אתכם למכינה של 5 גול. אני לא מבין איך התקדמתי! החל מ-1 במאי, רצועה יומית חדשה. אני מחר לשיעור! תעיף לכם את הראש ותביא לכם את כל מה שצריך לדעת. הסרטים, הסדרות, הכוכבים, הכוכבות, השיאים והרגעים ההיסטוריים של אירוע הספורט הגדול מכולם. כדי שתגיעו הכי מוכנים שאפשר לסמסטר הקיץ הכי שווה בעולם. 5 גול. הרשמו עכשיו. סטון, הקלה המוביל של בני הרצליה עם 13 נקודות. מסירה יפה כאן לוויליאמס, שמחטיא, אבל וורקמן מתקן, 6 נקודות של ווילי וורקמן. מייק מגר, עם 10 משלו. 2 שלשות ב-40%, ובכלל הרצליה עם 7 מ-16 ל-3. במשחק האחרון שלה, הרצליה השוותה את שיא הזריקות העונתי מחוץ לקשת עם 38 שיא שעה שייך לגליל עליון. למהלך פה הסתפלל אותה למסלם וחזרה מפסק הזמן, עבירה של מייק מגר. אבל זה פוסט-אפ רחוק מדי מהסל. די עם תוצאת מחצית. ברמת גן, אלת מובילה 42-38 בהפסק. אלת בלי אלייג'ה סטיוארט?
מיד נוודא את זה. בינתיים אנחנו בעניינים של ג'יימס פנדי, שעולה כבר ל-21 נקודות. מורדיון לא קולה את השלושה הפעם, אבל הכדור חוזר, מגיע עד טיילר סטון. וויליאמס יוצא חוצה למגר מול אמסלם. מייק מגר הולך על הבייסליין, נסה להקפיץ את אותן אמסלם שנשאר יציב על הרגליים. בורדיון לעוד שלושה בהתקפה הזאת, הפעם זה ארבול. אמסלם עם הריבון הוא לבד מול שלושה, זה מונטין ג'יימס פנדי. המספרים האלה, חמישה כדורים חוזרים בהתקפה, בפוזיישן האחרון זה לא ממש עזר, אני רוצה להשיג נקודות, ונותן אמסלם עם פעולה יפה מאוד, אבל רק הסיום קצת לוקה בחסר. סירה טובה בסופו של דבר של מייק מגר לווילי וורקמן, עבירה עליו, שתי זריקות. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מבצעי פסח בבן המשקאות? זאת יציאה. מגוון משקאות קשרים במחירים שעושים שמח. בן המשקאות. הפנינג פסח באלדן במחירים מהאגדות. 16 עד 30 באפריל. אלדן. חג פסח שמח. רנואר. מנצחים הגודל במיקום, בתנאים. מרכזים ראשון לציון. מורדכי אביב. אלייג'ה סטוארט לא משחק, לשאלתך. אילת מובילה עם 17 נקודות של סינגלים במחצית הראשונה. כאן ווילי וורקמן עם 8 נקודות. סילבריו חזר, נותן את זה לקררה, כדור קצת חזק, קררה מנסה להציל, אבל וויליאמס חוטף ושולח מהר קדימה, חזק מדי את ווילי וורקמן. רייסון וויליאמס, שחקן שעבר בשלוש מכללות שונות, התחיל בפרזנו סטייט, עבר ליוטאפ, סיים בטקסס טק, התחיל את הקריירה שלו בג'יליג, היה בבור, שוב קצת ב... ג'יליג וגן הרצליה. התחנה השנייה שלו בכדורסל האירופי. אופר מכניס טוב לרוינה, ממתין בסבלנות, רואה שם גם את בורדיון וגם את מגר, מבין שאף אחד מהם לא יפריע לו. הרצליה מגנה מאוד מאוד רכה, עידו, זה לא מהיום. ראינו את זה גם נגד מכבי, נכון שיש להם בעיות התקפיות מאז שמרקוס קאר נפצע וגמר את העונה. הניצחון בבאר שבע, שם אני לא טועה, המאזן שלהם מאז הוא... טיילר סטון מרים את הרשת ותוקע אותה על הטבעת. על זה נאמר משניש. שתיים הפרש, היה 12 ברבע השלישי. רוינה, אמסלם, עם ההטעה, שוב. הרבה סבלנות בתוך הצבע, קודם זה היה מרון רוינה, עכשיו זה לוטן אמסלם. כן, למה צריך לנצח את המשחק? הנה, שימה לה. איזה סטייל. רק כאילו בדרך למועדון גולף. אתה יודע, קיסריה לא רחוקה בחדר. וויליאמס מחטיא את השלושה ומסמן שם שמישהו הוריד את הרשת. שש שניות להתקפה. אנדרסון, שוב פוסט-אפ, רוינה, שוב מונטין בסבלנות. הפעם לא מצליח להוציא מזה נקודות, אבל הכדור יישאר. הוא חשב על הרוורס הזה מצד שני. לוטי יוצא, הנה שמענו את הקיצור של לוטי. בגדול זה לא ממש קיצור, לוטי או לוטן. אוקיי. ארבע אותיות בשני המקרים. פלדים, יוצא מהחסימה של רוינה, שלושה שלו קצרה מדי. רק
מגיע למשחק טוב היום, 10 נקודות, 5 ריבאונדים, 4 אסיסטים. כדור הזה הולך פנימה לוויליאמס, עבירה. פלדין מראה לשופט 3 שניות. על השופט מחליט לשרוק נגדו פאול. נכון שרואין הרבה לך עבירות, אבל אתה יודע, עכשיו הוא בא לעזרה על הבייסליין. גליל מעבר לגבול. הפתעת עונשין ראשונה היום של הרצליה. 8-9. פייסון וויליאמס לבד ודוקרף של מנו אמנו נהדר, באמת, אתה יודע שם הוא לוקח אפילו יותר זריקות מאשר בדרך כלל אבל פורטיון צריך להיות סל לדעתי מה קרה שם? והנה, שלב עם השם, יש פה שתי נקודות דלי מאשר סל רוינה אומר, תגיד, אני לא קופץ כל כך גבוה מעל הטבעת שהוצאתי את הכדור, אבל... אבל אין ספק, הכדור היה בירידה, לא הגיע אפילו לטבעת, לא הסתובב פעם אחת. פלדין, מרים שלושה קשה. פייסון וויליאמס עם הפוסט-אפ, דוחף שם את קררה, שנותן לו פייט ועבירה מתסכול של וויליאמס. עבודה מצוינת של ליאור קררה. עכשיו אתה יודע, הרצליה למעשה משחקת לא בדיוק, הגיעו לו לא רק אז גם ברוגו לא רק אז אתה מבין, זה לא הסיטואציה שהרצליה אתה יודע, מאז שמר מוזכר נפצע היא בבעיה לא פשוטה אף אחד אבל לא לוחץ את הרצליה את סילבריו כאשר אובר יצא אובר ירד לדקות המנוחה שלו סילבריו מכניס את זה לרוינה התערבות של איתן בורג טלר סתם דורך על הקו גלילד יחודה לייצר כאן 2-for-1 ועבירה של ג'יימס פלדין זה הערב שלו, זה המשחק שלו יש לו כבר 25 נקודות שאנחנו עם עוד רבע של כדורסל לפנינו אם הוא קולע את העונשין ועוד שלושה זה סיון החדש מה שיש לו יפה זה שיש לו יותר סלי 2 היום מ-3 דיברנו על זה שהוא חי רק על הקליעה בחוץ אבל היום מוריד כדור לרצפה תוקף את הטבעת ונהנה מזה שאין התנגדות מי יודע מה, אבל בוא נראה. שישה סלים
לשתיים, כולם בצבע, כולם בדרייבים. אגב, רק נעדכן אותך ש... אני שסנדי קון עכשיו ישמור עליו. אריה לבנת מעדכן אותנו. שבוני רמת גן ימדע גם את מקול, את ג'י פי טוקוטו שנפצע בתחילת הרבע השני, וגם מקול הוא לא משחק. טיים שש הפרש גליל עליון, סוג של התקפה האחרונה ברבע הזה. אולי ארצי לי את השיר עוד קצת זמן לגליל. בוג סנדי כהן, אנדרסון, איזה עבודה מצוינת בהגנה של גליל. אלפונסו אנדרסון עם הדיפלקשן שנצר ריבוד כדור ב-24 שניות, הובילה ב-12, הפער ירד כבר ל-3. הייתה תחושה שוב שגליל עליון אולי נשברת קצת, אבל היום זה לא המצב, בטח לא ביום כזה של ג'יימס פדר. שלוש שניות וחצי. היה 4 בהפסקה. סילבריו רוצה לעשות 9 בהפסקת הרבעים ועושה את זה עם הלוח על הבאזר. אומר סילבריו, סגר את החצי הראשון עם שלושה. רבע רביעי מתחיל. גליל עליון מחפשת ניצחון ראשון אחרי כמעט 3 חודשים. הרצליה בעצמה לא ניצחה חודש. היא מוצאת את עצמה ב-9. בורג מקפיץ יפה מאוד את רוי אובר, אבל מחטיא את הזריקה ל-3. ג'ובון תרדיק עם הריבה. אובר, איזה כדור גדול של רוי אובר, אסיסט מספר 8 שלו היום, עובר את הממוצע העונתי. וג'ובון תרדיק הרבה יותר טוב משון מילר, זה בטוח. זה גם בגישה. בגישה, בנוכחות, מתי הברדיון קולח אחרי שהפער כבר חזר לדו ספרתי. נזכיר שגליל הובילה ב-10 במחצית הראשונה, הפער ירד עד לנקודה. היה 4 בהפסקה ו-12 ברבע השלישי, הפער ירד ל-3, ואז נפתח שוב ל-11. אגב, אנחנו רואים משחק שני רצוף כבר, שיעל פלג יצא לגמרי מהרוטציה, קיבל פה ושם דקות במהלך העונה ברבע שני, רבע שלישי. פלדים מול בנקס, אדריאן בנקס בלי סד שדה היום. פלדים עם כדור מצוין, אבל הגנה טובה של וורקמן שמגיע לעזור ומונע מרדיק סל קל, אבל יש פה עבירה. ג'ובון תרדיק 6 נקודות, 4 כדורים חוזרים ב-15 דקות. עוד שריקה לעבירה, בורדיאול מסמן בלתי ספורטיבית. ווקמן היה לבד, ויתר על הזריקה. בורדיון לא מוותר על 3 פנויה, אבל מחטיא. ווקמן כדור חוזר בהתקפה ושתי נקודות חשובות. גם בגיל 34, אתה יודע, ווילי ווקמן, לא מסור לך. חיימי ריבאונד התקפה, נייד מאוד. רדיק, עם הפוסט הפעל ווקמן שעושה עבירה. חצית שנייה יצאה לדרך בזיסמן. אלת מובילה 42-41 על עירוני רמת גן. נזכיר, הרמתגנים במקום השלישי בטבלה, אבל הם בעצם במקום השני בטבלה. נכון אלי? כן, אבל מי שבלחץ יש להם כך יתרון טייבריק על הפועל תל אביב. מי שמאוד בלחץ כרגע מהתוצאות זה באר שבע, שרואה גם את אלת מובילה וגם את גליל
ביתרון. אדריאן בנקס היה חופשי לגמרי, חופשי. בצד וחצי, בלי הפרעה, איבד את הראש, גם את הכדור, בצד השני. חסימה גדולה של פייסון וויליאמס, גם ניהולו טוב של מתפרצת, עוד מתפרצת, 5-3, בום, מכניס פנימה מצוין לפייסון וויליאמס לסל ועבירה. סלם טוען שעשה את הפאול לפני, אבל שופטים נתנו את המשכיות. בוא נאמר עידו, קודם כל פה, אובר פספס בחצי שנייה לאמסלם, אמסלם אולי במקום להתרומם משם, שים לב פה. האבא, כשהוא היה עושה פה פאול, לא היה יכול להיות קונטיניואשן פה, אתה מבין? לא, כי השחקן היה נוסע לבית חולים לשפוס. לא, בית חולים, אבל... היו צריכים להוציא את מלאי הקרח מה... אם האבא גם לא היו רואים שהייתה עבירה, הוא היה מכניס, אתה יודע, אגרוף כזה קטן באוויר. לא, אני אוהב אותו. לך תתפרנס מהקר. 4 הפרש. ריצת 7-0 של הרצליה. כל המשחק הזה ריצות. עוד איבוד כדור. חסר אחריות ב... תקופת מעבר, אבל יש פה תיקון, אין איבוד כדור, יש נגיעה אחרונה של שחקן גליל. אגב, ולי, תיקון קטן, הרי הפועל תל אביב ורמת גן ניצחו אחת את השנייה באותו הפרש בדיוק. כן. דרך אגב, יש לא מעט אוהדי הפועל שרוצים שהפועל תסיים שלישית בסוף העונה הרגילה, כי זה מה שמארחים דרבי. אז כרגע הפועל תל אביב... במקום השני, על פני רמת גן, בגלל הפרסלים, נכון? מצטבר, זאת אומרת, לא בראש תורש. פלטין, אין אין אאוט. אנחנו פעם באותו רבע רביעי כמו ירושלים של גליל בבצורת. יש את השתי נקודות עד עכשיו ברבע הזה. יוצא עם 7. רוצה עוד. איתן בוג, רוצה עוד. אבל הוא דורך על הקו. איתן בוג, פה אתה רואה שהוא התקשקש יותר מדי עם הכדור. היה שם מיסמאץ' עם וויליאמס ואמסלם. נתנו את הכדור פנימה, כי רדיק יצא לשמור עליו. בכל מקרה, הוא אסור לו היה להשאיר את הכדור בעד. מצד שני גם, אתה יודע, בהתקפה של הרצליה, מישהו היה צריך לבוא, לעלות לאזור קו העונשין. ומי שם, כמו מה שג'י קוין עושה במכבי, מי שם למסור פנימה. מלך הזווית מסירה טובה. 6.5 דקות. 4 הפרש, צמוד כאן, וככל הנראה יישאר צמוד עד לסיום. אובר מכניס פנימה לקררה, צי החוצה, לוטן אמסלם, קאץ' אנד שוט, חזק מדי, עוד ריבאונד של ברייסון וויליאמס. שברק פלג יותר מדי דקות בלי סילברי, לא? לדעתי. מסכים איתי? יכול להיות. אבל הוא עדיין מוביל. ווקמן שוב לא מסתכל על הסל, עכשיו הוא יסתכל עליו כי אנדרסון נותן לו קילומטר ואנדרסון משלם על זה. ריצת 10-0 של בני הרצליה, 10-2 תוצאת הרבע ב-4 דקות, פסק זמן של ברק פלג. כנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. בנק ישראל בדק ומצא, מזרח התפחות במקום הראשון בשירות. בפעם הרביעית ברציפות. אלפסין שמפו קפאין מהדורה שחורה, להמרצת סיב השערה ולמראה שיער חזק. אמרתי 3-1! אז שלחתי 3-1. אם לא תשלח... איך תיקח? אולי יש לכם ביטוח בריאות בהראל, אבל אין לכם ביטוח נסיעות לחול בהראל. יש. באמת? קיה סלטוס, SUV משפחתי בעיצוב מודרני, אבזור עשיר ומערכות בטיחות מתקדמות. סמסונג, מותג הטלוויזיות מספר אחת בעולם כבר 18 שנה ברציפות. הכי קרוב למגרש, הכי קרוב לשלמות. רואים שזה סוני, להשיג ביטראקלין חשמל. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טימברלנד ניו קולקשן, עכשיו בחנויות ובאתר. טימברלנד. Update completed. Introducing Neo, a new version of luxury. Available now. בעל דירה? צ'ק השכירות חזר?
ערבות וויצ'ק, ההגנה המלאה על שכר הדירה שלכם. זה נראה שהוא מוציא כרטיס? קשבק פלוס של ישראכרט, שמחזיר עד 4,800 שקלים בשנה. ישראכרט. חזרה מפסק הזמן, חסימה גדולה של ווילי וורקמן שנמצא בכל מקום עכשיו. בוג, כל הדרך, הרצליה ביתרון. ריצת 12-0. הסיוט של גליל עליון חוזר על עצמו בדיוק מה שקרה במשחק נגד הפועל ירושלים. אבל יש עוד זמן לתקן. הנה אובר עושה את הדבר הנכון. הוא אובר עם 11 נקודות. איתן בוג, וויליאמס, חודר על רוינה, חדירה אגרסיבית של פרייסון וויליאמס, שעולה ל-10 נקודות. 5 שחקנים שונים בדו ספרתי, אצל האורחים. גליל עליון צריכה את פלדין בדקות האלה. אני עדיין בטוחי. איתן הוא רחוק מהגדור, תראה אותו שם ליד פרץ. איפה אומר סילבריו? סירה מצוינת של אובר לסלווה עבירה של ליאור קררה. איך הוא השחיל את הכדור שם בין שני שחקנים? כמה אסיסטים יש לאובר היום? 9. 9. פה הרצליה נכשלה כי כוונה פה, אתה יודע, ממש להגביל כמה שיותר את אובר. אובר הוא המייצר. הנה ראית את ההתגלגלות הזאת היפה של קררה שחי ממנו. בגלל זה המספרים של קררה הם כבר נראים יותר טוב מאשר בתקופה האחרונה, לא? לא בתקופה האחרונה, יש לו עונה פנטסטית. אני אומר, אבל היום הוא נראה, זה נראה קצת יותר טוב. לא, בתקופה האחרונה הוא בסדר. גם ב... רואי קררה כל העונה הוא נהדר. תבוסות לפה תל אביב וחולון, הוא היה טוב. היה לו גם, אתה זוכר, משחקים של 26. כן, יש לו 5 משחקים של 20 פלוס העונה. 26 זה הסיום עונתי שלו, זה קררה גם. והוא משלים 3 נקודות במהלך ומחזיר את היתרון לצד של גליל. 75-73, 4 דקות וחצי לסיום המשחק הצמוד והמותח הזה. רק פלד הוציא את רונה, הנה המסר. עבירה תוקף וויליאמס שוב בחסימה. עבירה רביעית שלו. אגב, קררה עם 4 עבירות בגליל. נתמקם עכשיו מול פנקס שעושה את העבירה עליו. אדריאן פנקס היום 13 דקות של כדורסל, רק זריקה אחת מהשדה, 2-2 מהקו, יש לו 4 אסיסטים. אבל אתה מצפה ממנו לייצר נקודות גם בקבוצה הזאת. קולעת ב-50-40-90. אתה יודע מה, לא מדויק בהגדרה, אבל 50% ל-2, 40% ל-3, 90% מהקו. אבל ההגדרה היא אמורה להיות על 50% מהשדה, ומהשדה הם על 47% בסך הכל. דן שמיר אמר פעם שקבוצה גדולה, סטייל, מכבי של פינים, או... היא עושה 60% מ-2, 40% מ-3 ו-80% מהקו. אתה לא יכול להוריד אותה. עכשיו שקל העבירה לחובתו של רדיק. פנקס מכניס את זה לוויליאמס, שניים עליו, מציא את זה החוצה לבוג, מסירה קצת גבוהה, אבל בוג משתלט, לוקח את השלושה מכדרו, זה קצר מדי, הריבאונד, בידיים של אותן אמסלם, וויליאמס מנסה לחטוף, אבל פלדין לא נותן לו. רדיק מחפש כדור בתוך הצבע, קררה, רואה את אותן אמסלם,
שתי זריקות עונשין, פאול של וולקמן. לאור קריירה 14 נקודות, שלושה ריבאונדים. שמע, קריירה השנה הפך להיות, אתה יודע, גם השורט רול שלו נהדר, מייצר יפה, אתה יודע, בתוך הצבע. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. מלכודת במעמקים, בקולנוע. פיקדון לשנה בריבית 5% פלוס תיק השקעות מנוהל, זה יוניק פלוס. חפשו, הבינלאומי יוניק. עמי, סיימתי עם הקניות לחג. יופי, וביטוח לרכב סגרת? הפניקס סמארט. מברוח? לך להנטר. הנטר. אל תהיה ילד. חמש הפרש. הרצליה, מאז שעלתה ליתרון, לא מצליחה לייצר נקודות. אולי עכשיו, אחרי העבירה על בנקס, אם זה פאול של קריירה, זה פאול חמישי, אבל נראה שפאול נשרק לחובתו של רוי אובר. טוב, קריירה. מספר 10 מסיים את חלקו במשחק. כמה שברק פלג רוצה ניצחון. כמה שגליל צריכה את הניצחון הזה. פלדין, על הפרקט, לג'וונטה רדיק, שילך לקו לשתי זריקות, אבל שוב. פלדין כדור. תקפות טובות. נהדר, באונד פס. בדיוק בתנועה של רדיק, תסתכל. כאילו חוסם, עושה תספיק, מסירה בין שניים, רדיק בדיוק בתנועה. תראה, זה שסילבריו פתאום ארתה, זה נכנס, זה גם משך איתו את השחקן פנימה. גליל עליון, מקום אחרון בטבלה, ביחד עם באר שבע, שתי הקבוצות במאזן 5-17, אלעד 5-16. באר שבע הפסידה אתמול למכבי תל אביב. אלעד 5 או 6, אני חושב אלעד 6. אתה רואה? הורדת על הניצחון, זה לא יפה. נכון, אתה צודק, אלעד זה 6-15, לא 5-16. בהמשך הערב הזה הפועל חולון מול הפועל ירושלים, ובמוצאי החג, יותר נכון, ביום רביעי, פה לירושלים ואילת יש להם משחק חסר שלהן. זה בשש וחצי, בשמונה וחצי, נס ציונה מארחת את הפועל תל אביב למשחק הנקמה. של מי? של דדס? של דסטי אנס. יקבל פרחים? זה יכול להיות. אין לו פזם לפרחים. זה יסי, תשמע. אם נס ציונה, אם יש לך חושב הומור, משתתריל אותו עם פרחים. משחק אחד פרחים, אה? חמש הפרש. שוב לגליל עליון. מדייקת מהקו עכשיו ברגעים המכריעים. מייק מגר. בנקס, סל שדה ראשון. הנה סל שדה ראשון לאדריאן בנקס. מגיע במאני טיים. שתיים הפרש. שלושה עשירית מ-26 ניסיונות להרצליה. פלדין שוב נותן את זה לרדיק מול וורקמן. עבודה מצוינת של ג'וונטה רדיק. 10 נקודות בהופעת הבחורה שלו בגליל, 5 כדורים חוזרים. סיפית פה מווילי וורקמן, אתה יודע, שלח אותו לקו. פלוס 8 כשהוא על הפרקט. מגיע למוציא החוצה וורקמן. בנקס שוב, נותן את זה הפעם לבורדיון, מכוסה, מוציא חזרה לבנקס, יש שם עבירה יותרת של פלדין שמכניס יד.
איך אנחנו במצב של העבירות, ליאור? עידו? ליאור? ליאור. יש פרשן שדר שקוראים לו ליאור אצלנו? ליאור אליהו. אתה יצא לך לעבוד עם ליאור אליהו? אני צוחק. בתור שדר. מי השחקן המצטיין של המשחק? היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. טמבור, הצבע של ישראל. האור האדירה בהצדעה, תוכנית המענקים למשרתי המילואים ולחברי מועדון בהצדעה. לפני שלוקחים הלוואה, קודם כל בנק הפועלים. והכסף אצלכם בתוך דקות. רגע, אני אמרתי את זה מהר? פוטלוקר, the heart of sneakers. שלושה פנויה של אמסלם מהפינה קצר. הרצליה יכולה לעשות שוויון עם שלושה. מגר רוצה את השוויון הזה, זה קצר מדי. אגב, ברייסון וויליאמס על הספסל עם חמש עבירות, כמו קריירה בצד השני. רוקמן עם ארבע עבירות עכשיו, הוא שומר על רדיק. גליל עליון צריכה ללכת על רדיק כל התקפה, הנה יפה. אובר, רדיק איזה סאד שוונטה רדיק. סלאפ סטייל עם מניו קופיו. דאבל דאבל רואי אובר, 11 נקודות, 10 אסיסטים. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. Highland Queen, blended Scotch whiskey. אני יודעת מה אתה צריך, אני תמיד כל האדמור מסתכל. לובינסקי טרייד אנד ליס. מתפנקים עם מלא בורגרים במגוון טעמים, גם באירועים. כוכבית 4999. יש! מי אמר ניצחון? אני! מי שלח? אתה. כי אם לא תשלח... איך תיקח? אפליקציה ג'ו דלק. מתדלקים, רוכשים, וצוברים. That's אליפות בשבילי. שתזכו לי שלשות, הטבעות רכות, רשתות גזורות. איך צעדים? נפלנו על שופט יבוסי. איפה המבצע הכי מטורף לחג? מה זה שופט יבוסי? מאיפה זה? בוא נראה אותך. לא זוכר. אתה לא יודע איפה הייתה יבוס? מה למדת בבית ספר? הברזתי משיעורי תנ"ך. לא בסדר, עידו. יבוס זה אזור ירושלמי. שופט ירושלמי? שופט ירושלמי איפה? יבוסים שלטו בירושלים. לפני... מי, אבדלי? לא. חמש הפרש 90 שניות לסיום גליל עליון. ברצף של 10 ניצחונות, הארוך ביותר בהיסטוריה של המועדון, רוצה לשבור את הנאחס, לצאת לדרך חדשה, אבל אדריאן בנקס ילך לקו לשתי זריקות, אחרי הפאול של סילבריו, אפשרות להוריד את זה שוב, למרחק של סל. ואם אמרתי שגליל עליון ברצף של 10 ניצחונות, התכוונתי, הפסדים כמובן. סטון חוזר, מגר על הספסל. מה זה חילופי הגנה התקפה? הוא נשאר מקודם עם ווילי ווקמן על... א' ווילי ווקמן עם ארבע עבירות, כמה שהוא, אתה יודע, בסדר וטוב ואחלה ומחויב, אבל יש גבול להבדל בין הכוח שלו ל... לחץ של הרצלי על כל המגרש שמצליחה לחטוף בנקס אחראי על זה ובנקס מחטיא שלושה שהייתה יכולה לעשות שוויון, בום! עם כדור חוזר בהתקפה, רק נקודה הפרש. חוסר אחריות של גליל עליון בהתקפה האחרונה שלא התפתחה להתקפה בכלל, אבל עדיין ביתרון והכדור בידיים של רוי אובר. יפה הסדן שמיר, אתה יודע, הפתיע, אבל זה כל כך שני עם לחץ, הפתיע את גליל עליון. אובר, שש שניות לזרוק, מול ווקמן. מכניס עכשיו לרדיק אלבורג, רדיק בצבע, ג'וונטה רדיק, אבל פה... שחקן מטרה. תגיד, פה אתה רואה שגליל עליון הולכים על רדיק כל הזמן. רג'י לינץ', אתה יודע, לא מבריק היום, אבל לפחות יכול לעמוד בו מולו גוף. איתן בורג, עבירה, שתי זריקות עונשין של איתן בורג, פאול של אותן אמסלם. אם
אני לא טועה, רדי קלה את כל השמונה האחרונות של של גליל עליון, נכון נידו? כן, יש לו 14 נקודות, חלק מהן מהקו. איש לא שיחק 32 יום, הוא לא שיחק נגד איתנבורג, 74% העונה מהקו. מחתית הזריקה הראשונה, איזה שאגת יאי של האוהדים שהגיעו מכפר בלום. שם את השנייה, 2 הפרש, הרצליה צריכה עצירה. 30 שניות לסיום, 15 הבדל בין השעונים. גליל צריכה זריקה טובה, היא לא צריכה להחזיק פה כדור. אופר מכניס את זה לרדיק. רדיק, זאת אופציה מצוינת. אני לא בטוח שהפאול. שופטים בכל זאת שורקים. וג'וונטה רדיק, 2-2 מהקו. ננסה לעשות את זה משחק של שני כדורים. אפשר היה לו לשרוק. אבל שלב עם זווית הרבה יותר טובה, קרוב למהלך. סמוך עליו שהוא יודע. כדור ראשון של רדיק מדויק. זה גם באים ביוסי מידו? אתה יודע, לבלבל את הזורק, כי אני לא להביא דף קופץ. אתה רואה את זה או שאתה לא רואה את זה? לפעמים, כן. שהם הולכים לשתות. זה לא ממש עובד. זה לא. מחתית השנייה, 3 הפרש. גליל צריכה לעשות עבירה והיא עושה את זה מהר מאוד. מהר מאוד. אולי מהר מדי. נכון. בנקס מושלם מהקו היום. תיקון, החטיא זריקה כמובן. יאללה. כדור השני. מתלבט קצת, אבל בסוף מחליט להיכנס. רדיק, אם היה קופץ, אתה יודע, יכול להוציא אותו, אבל זה מסוכן, כי אם אתה... פסק זמן של ברק פלג, מה אתה עושה? מאיפה אתה מכניס את הכדור עכשיו? שאלה טובה שאלת. כי אם אתה מעביר את זה לחץ השני, אתה משאיר פה 2.7 הפרש בין השעונים. כן, אבל אתה מאמין שירצה לי את הספר. אתה רוצה... אני הייתי לוקח בכל זאת את כל המגרש, את הכאילו הוצאת כדור מתחת לסל, למרות ששם הלחץ הוא... אבל פה יש סכנה של 5 שניות, פה יש סכנה של, אתה יודע, שהכדור יגיע לזורק עונשין לא טוב. אני לא מאמין שהרצליה תיתן לגליל עליון עכשיו, אתה יודע, 14 שניות לכדרר, זה לא... זו דילמה מעניינת. אנחנו מעדכנים אתכם שבעוד 20 דקות בערך הטיפ-אוף בבוסטון, במשחק מספר 1 בסדרת הסיבוב הראשון שלה מול מיאמי, נטולת ג'ימי באטלר. שידור ישיר ב-5 סטארס עם עודד אלפרין. ב-10:30 ב-5 לייב הקליפרס במשחק מספר 1 מול דאלאס. ב-8:30 ב-5 ספורט הפועל חולון מול הפועל ירושלים. קיצור, ערב עמוס בכדורסל, ותתכוננו לזה בתקופה הקרובה. לקחת 14 שניות, אתה רואה?
אתה מי מקבל? פוגר. פדי צריך רק להחזיר את הכדור. יפה מאוד. יפה. ניהול יפה מאוד של הטיימאוט. וואה, הולכים למוניטור כדי לבדוק אם זה בלתי ספורטיבי. שזה יכול בכלל לשנות פה את ה... יש צ'אלנג'. יש צ'אלנג'. אני רוצה לראות את הפאול האחרון בעצם. כן, אמרתי שאני רוצה לראות את הפאול האחרון. הוא הלך לכדור, עכשיו רק אני רוצה לראות... כן, יש פה ניסיון. כמה? תעצרו את זה במגע. הופ, 13-9. פאול רגיל, איזה משקיף ברמה. אהו. שיקה לעבירה רגילה, שתי זריקות לג'יימס פדן. שם את הזריקה הראשונה. ג'יימס פלדין במשחק הטוב ביותר שלו העונה. משווה שיא עונתי עם 28 נקודות, שיא שקבע בניצחון החוץ על הפועל באר שבע. קלה 27 נקודות בניצחון לנס ציונה. אתה יודע, במפגשים מול הקטנות הוא שם. לא, לא ילד כבר, בן 35, ובוא לא נשכח עידו. היה שחקן יורוליג בנתינייקוס. בנתינייקוס, הכוכב האדום. ואמר שהתקופה הכי טובה שלו, אבל הייתה בפועל ירושלים. אלי, מה עם השיר הזה? אתה מכיר אותו? של סנאפ? לא, סנאפ אני חלש בסנאפ. זה מתחילת שנות ה-90, אבל. כשהיית... שנות התחילת שנות ה-90. הרבה במגרשים. תחילת שנות ה-90 בשבילי זה מייקל ג'ורדן. הנה, עניתי לך. אתה אמור להגיד לי כבר מ... לוס אנג'לס 84 סימנת כבר את ג'ורדן, עוד לפני שהוא נכנס לליגה. יש וידאו שלך רוקד לרידם איזה דנסר? אתה לא רוקד בחתונות? אצלי ל... רק מוזיקה חסידית? עדיין, רוקד אבל, רוקד. מוזיקה לועזית, אסור לרקוד? יש קליפ חזק שרק אחרי השידור אני אראה לך. עם אחד משחקני הכדורסל אני רוקד. סיכנת. לא עכשיו עם השחקני עבר. אבל באופן כללי, מוזיקה לא עזית, אתה לא רוקד? גם אם זה ביטלס, תגיד. לא, אני רוצה לדעת, כי אם היית אומר לי שכן, בוא נלך על הטיימות עכשיו. הייתי מחפש קלה ומתחתן, רק בשביל להזמין אותך לחתונה לראות לך רוקד. הייתי מתחתן רק בשביל לראות אותך רוקד. באמת? אני מוכן. כן? כן. תרשום את הדיל. הסתבכתי עכשיו. ארבע עשרה שניות על השעון, ועשירית פחות, שלוש הפרש, הרצליה צריכה להיזהר, וגם גליל שלא לעשות עבירה שתסדר הרצליה שלוש זריקות עונשין. בורדיון, רחוק מאוד נעשה לווקמן. אפשר לעשות את הפעול על ווקמן. בנקס, לשלוש, לא, נותן את זה לווקמן שמוציא החוצה לסטון, לשלשה, לשוויון, בפנים, איזה סל, איזה מהלך גדול. גליל בלי פסק זמן, סילבריו מהחצי, בחוץ, והמשחק הזה עוד לא הסתיים, ווקמן! עכשיו זה נגמר! הערכה בעין הבוקס יוצאת לדרך, כדור ראשון בהתקפה של גליל עליון עם ג'בונטה רדיק. אמסלם, כדור חוזר בהתקפה. והריבאון נשאר של גליל עליון, נגיעה אחרונה, טיילר סטון. פלדין, לשלוש, קצר, עוד ריבון התקפה. אמסלם, ספני על עצמו, היה יכול לגמור כאן עם סל ועבירה.
זה המשחק השלישי העונה של גליל שהולך להערכה. נס ציונה ניצחה אותה 95-92, והפועל עפולה ניצחה אותה אחרי שתי הערכות, 109-107. כן, פעם ראשונה. חוגגים אותה בינתיים, וחוגגים את זה שרמת גן מובילה ב-4 על הפועל אילת. במשחק מקביל אלינו, שאני אגיד לך משהו, הסתיים כנראה אחרינו. יש שם יותר זמן, פחות זמן לשחק מאצלנו. הובר, עבירה של רדיק, דוחף שם את פרדי בורדיון. עבירה ראשונה? לא, רביעית כמובן, של ג'וונטה רדיק. ממש משחקים בהערכה עד עכשיו. אורדיון עוזר לנגב קצת את הפרקט. רדיק עם 3 עבירות, לא עם 4. שלוש עבירות גם לפלדין ולסילבריו ולאמסלם ולרוינה. יוצא החוצה עכשיו לבוג, יש לו את כל הזמן שבעולם להרים שלושה וזה בחוץ. הובר מסמן לרדיק להגיע לחסום, יש חילוף בהגנה, זה הולך פנימה לרדיק על בורג, העזרה של בורדיון, אמסלם נשאר שם לבד לגמרי בצבע, מקלוע עשה את שדה ראשון בהערכה, נותן אמסלם עם 10 נקודות, 10 כדורים חוזרים, שני שחקנים היום עם דאבל דאבל בגליל עליון, הובר ואמסלם. סטון חודר על רדיק, זריקה פרועה, אבל סטון אוהב את הזריקות הפרועות האלה, 21 נקודות על סטון, 50% מהשדה. פלדין מרים את זה לג'וונטה רדיק. רדיק אבל משאיר את סטון לבד לגמרי ולמזלו לא משלם על זה עכשיו ומסמן גם שהוא צריך חילוף, הוא חטף שם מכה בסל האחרון באליוב. הובר לפלדין, לפני שנייה הרים אליוב גדול, עכשיו לוקח את זה לבד, לא מוסר לרדיק, התערבות של סטון, הכדור יישאר של גליל עם פחות מחמש שניות לזרוק. ג'יימס פלדין 28 נקודות ו5 אסיסטים היום, מבט נוסף לכדור הנפלא הזה לרדיק. ג'וונטה רדיק הופעל בחורה של 17 נקודות, אמרנו הסיון נטי שלו מול הפועל הפול ה-21, הוא לא רחוק משם. פלדין מחתי, ריבאונד בידיים של בורדיון, הרצליה יוצאת ההתקפה מתפרצת, בורדיון נותן את זה לבוג, 3 עליו, בוג נמרח על הפרקט ויש שריקה לעבירה, שריקה מאוחרת של צחי אבדלי, נותן אמסלם לא מאמין בעצמו, עוד שנייה הוא בסמי בכיכר. עכשיו
פאול. יד שמאל, הוא שם את יד שמאל על יד ימין של איתן בורג. איתן בורג עם 18 נקודות, הפער יורד לנקודה. סילבריו שקט מאוד, אולי עכשיו יעשה קצת רעש, לא בדרייב הזה. בורדיון עם כדור חוזר הרצליה, יכולה לחזור להוביל בפעם הראשונה בהערכה. בנקס לוורקמן, נותן כדור גדול לטנק של סטון. 95-94 בני הרצליה. ועד נראה במצבו. הובר לוקח את הזריקה שתיים רחוק ושם אותה. רואי הובר לא מאיים יותר מדי על הסל, לא זורק יותר מדי היום, אבל כשהוא כן עושה את זה הוא סופר מדויק. 6-10 מהשדה, 13 נקודות, 12 אסיסטים. היתרון עובר מצד לצד. בנקס מאבד את זה לרואי הובר. פלדין חשב לרגע על השלושה אבל הבין שזה לא במקום, לא עכשיו, צריך לקחת זריקות אחראיות. הולכת לצבע זה אחראי, שתי זריקות עונשין את ג'יימס פלדין. ושיח קצר עם סנדי כהן. אגב, סנדי כהן היום אלי, 5 דקות. השחקן המצטיין של המשחק. היכנסו לאתר ערוץ הספורט ותוכלו לזכות בפרס. שנה בריבית 5% פלוס תיק השקעות מנוהל, זה יוניק פלוס. חפשו, הבינלאומי יוניק. עמי, סיימתי עם הקניות לחג. יופי, וביטוח לרכב סגרת? הפניקס סמארט. מברוח? לך להנטר. הנטר, אל תהיה ילד. שוב 3 הפרש לגליל עליון, כשאנחנו נכנסים לדקה האחרונה של הערכה. האם הרצליה יכולה שוב לעשות שוויון כאן עם שלושה? לא ככה. רדיק חוזר, רדיק חוטף, רדיק מטביע. 2 possession game, 5 הפרש, ג'וונטה רדיק. הוא ה-MVP של המשחק הזה עם גליל עליון מנצחת. למרות שג'יימס פלדין פה על 30 נקודות, שיא עונתי. תשמע את הקהל. היכנסו למתחם ישראל חזקה, גאווה ישראלית, באתר ערוץ הספורט, ענו על החידה ותוכלו לזכות בפרס. הישראלית, הסטנדרט החדש להתחדשות עירונית. בואו להתחדש איתנו. הישראלית. דגמי MG בהטבות ייחודיות לחג, רק עד 21 באפריל. רוצים 10 מקוינס מתנה? מורידים את האפ, מאשרים קבלת תוכן שיווקי, ומחר בערב הכסף אצלכם. Columbia, Omnimax Fusion Performance, Maximum Energy, Maximum Comfort, Columbia. Find Your Edge, סדרת הגילוח והטיפוח לגבר החדשה של Edge, מואשרת בלחות וויטמינים. Edge. האם גליל עליון תשיר הללויה בסוף המשחק הזה? חמש הפרש, בנקס חודר, בנקס מוריד את זה ל3, היינו בחמש הפרש גם, אתה זוכר, ב-84-79, וגם מזה הרצליה חזרה. לא יודע, אני הייתי הולך על 2-for-1 בסיטואציה הזאת. התקפה ארוכה מדי, הובר. 4 שניות, הולך לצד וחצי, פנוי לגמרי, ווקמן נפל, וזה אולי יהיה המהלך שיכריע כאן את העניין. אלה עם הרצליה קולעת מהר, עדיף
סלי 3, בורג הולך על 2. איתן בורג עם 20 נקודות פעם שנייה בקריירה שלו, שהוא מגיע ל-20 בליגת ווינרסל. סי קריירה 23, פלדין עם סי עונתי כבר של 30. הולך לקו, גליל עליון, 20-24 מעונשין. תוצאת סיום ברמת גן. עירוני רמת גן עולה זמנית לפחות למקום השני בטבלה. זה פשוט נתון מדהים. אחרי ניצחון 75-69 על אילת, אז גלילי מנצחת כאן, משתווה במספר הניצחונות שלה להפועל אילת. פלדין 32 נקודות, 10 שניות לסיום. הרצליה כנראה כבר לא תחזור מזה. סטון מוציא לבוג, לשלשה. הפועל גליל עליון מנצחת את בני הרצליה 104-99 וקוטעת רצף של 10 הפסדים. ברק פלג גובר.